דאר פולניש, בבקשה, דאס לטאר. תוכן, אז אי על גאס נימן לטאר. תודה רבה על הכנס, לפנות שמאלה, לדבר לא להפשיר אלוהים. דניאל עזר יכול להיכנס למגרש.
סליחה, יש טעות גם על המסע וגם על המסע. תראה לי, אגב אותה נכון, אוס. אחת, שתיים, שלוש, שש A, שש B, שבע ועשר. משול אחרון הוא עשר, משול האלטרנטיבה, ולא אחד עשר. אותיר יכולה להיכנס. רק תמי לב לא להשאיר, או תפני שמאלה. לון קלנר, גיא חכים, נון ורד, גל חלמיש ותומר חומר. יש לך אורך צעד קבוע, אז אם לא, למשל, התפיסה שאני רכבתי עכשיו, מה שראית הייתי חייב לשנות פניות, אז הייתי צריך בפניות, רום ואז כלום להרים את הפניות.